אני אשמח לב, נתנו תשומת של כולם, תודה רבה. אני לא הכנתי שום מכתב, יש לי סך. אני אח הצעיר של מלכה. יהושע. כל מה שאני רוצה להגיד, לא הכנתי שום מכתב, לא ידעתי שאני עומד ברגע הזה, סתם ידעתי. כל מה שאני רוצה להגיד זה באמת, בערב שתמיר הציע נישואים למלכה, עכשיו אני אומר לכם משהו שהוא באמת מהלב שלי. לא באמת, בערב שתמיר, צוחקת משמאל, בערב שתמיר הציע נישואים למלכה, התקשרה בערך ב-12 בלילה. באותה תקופה בירושלים ירד שלג. ביום. באותה תקופה. אחרי כל התחקות תצחקו כמה שרוצים, אני רוצה להגיד משהו באמת. מהלב. כן, מהלב. כמה שזה נשמע מכל התוכניות ריאליטי, באמת זה מהלב. כי כשמלכה התקשרה ב-12 בלילה, אמרתי לאחי דוב שישב לידי, רק מי שיכול להתקשר בשעה הזאת זה מלכה. התקשרה אליי, ואמרה שהיא התארסה. ואני זוכר שחבר שלי שלח לי הודעה, אמא שלך, זיכרוני לברכה. רגע. אומר לי, אמא שלך בטח עכשיו הייתה מתרגשת, חבר קרוב מאוד. ואני בתור... אין לי דוגמה אחרת לסורים שלי. אני הסתכלתי אליו ואמרתי, לא, עכשיו אני רציני מכם. שאמרתי שהדמעות שמחה שלה הגיעו לירושלים בתור פתיתים של שלג, ובירכו את תמיר ומלכה, שאני בחיים שלי, ואני מבטיח לכם שאני 17.5 שנה חי, לא ראיתי את מלכה מעודי כל כך שמחה ומשוחררת. ואני מייצג פה את כל הצעירות אני רק רוצה להגיד, תמיר, אתה אחלה גבר שבגברים. ואחי הגדול אוריאל ואחי הגדול דוב הם לוחמים. אנחנו מסתכלים עליך ואנחנו אומרים, מי אנחנו לעומתך? גבר! ומגיע לך תגיד מלכה! אני הכי שמח בעולם, אתם יודעים למה? כי אחותי לא התחתנה סתם וסבבה ווו. אחותי התחתנה היא התארסה לגמרי שהיא לא פחות משווה ערך למלכה. והיא מלכה. אז אני אוהב אתכם. עוד יותר מרגשת. שאני אוהב אותך.